היה אחד שהוא... יש פה קצת מפחיד הסיפור, אבל לא משנה. לא, לא, דבר חופשי. לא פחיד. הוא היה שוחט בירושלים. ו... על מה הסיפור? מישהו שהיה שוחט בירושלים, ויום אחד הוא חולם, חולם חלום. מה הוא חולם? שהוא אחרי 120 שנה, הוא מגיע לשמיים וכולי, ויש בית דין. ואז אומרים לו, הנחת תפילין? כן. שבת? כן. מצוות? כן. למד עתים לתורה? כן. יופי, גן עדן. בדיוק הוא בא, בא איזה מלאך שחור, ככה הוא אומר, ואומר, לא, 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 לא. מה פתאום? הוא עשה מעשה, נורא והיום. ומה? דרך אגב, הילדים שלו, כשהוציאו את הספר עליו, סיפרו את הסיפור הזה בהקדמה לספר שלו. והוא בחלום אומר, המלאך הזה, אני אומר, הנה מה הוא עשה. הוא היה שוחט, והוא גמר את השחיטה ביום שישי, בשעה אחת, שתיים. הוא לוקח את המגבת, כדי לחצה, הולך למקווה. באה לו אישה, אומרת לו, תעשה טובה, עסקתי עכשיו רק עוף, תשחוט לי את זה עכשיו. הוא אומר לה, לא, לא, לא. זהו, אני גמרתי את העבודה, אני הולך למקווה, זהו. אמרה לו, טוב, בסדר. ואז המלאך הזה מספר שהיא הייתה אישה ענייה, עד שאספה את הכסף לעוף ועד שקנתה, הגיע שעה שתיים, היה מאוחר, ובא התברר, השאיר אותה רעבה. תן לה זה. אז אמרו לו, ככה הוא חולם. אמרו לו, מה אתה מעדיף? או גלגול, או שנה גיהנום. ככה הוא מספר. אז הוא אמר, אני לא רוצה גלגול. אין לי כוח עוד פעם, כל העולם, ואיך תדע אם אני אתקן או יקלקל. אז אני מעדיף שנה גיהנום. אז אמרו לו, מלאך, ככה טוב. אז המלאך לוקח אותו, ומלאך, אתם יודעים, יש לו שליחות אחת הוא עושה. הוא לא יכול לעשות שני שליחויות. יש לו שליחות אחת, ככה הוא מספר. המלאך לוקח אותו, ואז הוא אומר שהוא מתקרב עם המלאך, הוא מרגיש חום, חום אדיר. ואז הוא אומר למלאך, לא, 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 תחזיר אותי, אני לא יכול יותר. תחזיר אותי, אומר לו, לא, המלאך, אני לא יכול להחזיר אותך. אני מצוותי השליחות אחת. אם אני אחזיר אותך, אני לא... אז הוא אומר, לא, אתה חייב להחזיר אותי, חייב להחזיר אותי, והוא בחר, יחזיר אותו. יחזיר אותו, ואז הוא רואה שצועקים על המלאך, למה החזרת אותו? ואז פאק, המלאך כאילו מתפוצץ ובא. הוא יתעורר מהחלום. ואז, איך שהוא יתעורר מהחלום, יום למחרת הוא לא נח. הוא הולך לכל הצדיקים, לכל הרבנים, ושואל אותם, מה החלום הזה? אמרו לו, תשמע, היה לך מקרה כזה? הוא אמר להם, לא, לא היה לי מקרה כזה. אם לא היה לך, אז מה אתה דואג? הכל בסדר. הלך למקובלים, אולי תפתרו לי את החלום וזה. כולם אמרו לו אותה תשובה, היה לך מקרה כזה? הוא אמר, לא. לא היה לי מקרה כזה, אז אין בעיה. עברו 10 שנים, ככה הילדים שלו מספרים... אתה מדבר על המקרה של העוף. כן. המקרה. אז עברו 10 שנים, הילדים שלו מספרים את זה בהקדמה לספר, עברו 10 שנים, ויום אחד הוא גומר את השחיטה, ביום שישי, בשעה שתיים, הוא הולך למקווה, אישה, באמת אישה, עכשיו זה לא חלום, אישה מגיעה, הוא אומר לו, תעשה לי טובה, עסקתי עוף אחד, תשחוט לי אותו. הוא אומר, תשמעי, הוא שכח מהחלום. אני לא יכול עכשיו, אני ממהר, עוד מעט שבת, אני כבר למה לא בת בבוקר, אז זה. הלך. הלך להעמיק ואחר כך תפילת מנחה לך דודי, מגיע הביתה, קידוש, עושה קידוש. עכשיו הוא הכיר את האישה הזאת בשכונה שלו. עושה קידוש, נזכר. וואי, זה אותה אישה. אמר לילדים שלו, מהר, קחו לעוף, בשר, דגים, לכו אליה הביתה, תנו לה לאכול. ותגידו לה שתמחה לי. אז הם הלכו אליה, נתנו לה הכל, אז הם אומרים לה, תמחי לה, כן, אני מוכנת לו, הוא יכול להיות רגוע, בבוקר הוא קם, עוד פעם, תתנו לה סעודת שחרית. ככה עבר כל השבת שלחו לה. וכל השבת הוא אומר להם, תגידו לה שתמחו לי. אז באמת, היא מחלה, היא אומרת, אני מוכנת לו, אין לו מה לדאוג וזה. טוב, הוא היה רגוע. מוצאי שבת, הוא עושה הבדלה, נגמר ההבדלה, הוא נפטר. זה. מן השמיים הודיעו לו, יכול להיות שהוא היה צדיק, דע לך, זה מה שאתה צריך לתקן, תיזהר. ותיקן. אז צריך... אולי לא צריך לתקן.
היה חיות? אי אפשר לדעת. זה, למשל, האור החיים הקדוש נפטר בגיל 48. 48. אומר הרב עובדיה, אם הוא היה חי יותר, הם מקבלים ממנו הרבה. הוא היה ענק. בתורה שלנו תמיד יש ענק יותר. האור החיים הקדוש, שהוא הגיע לארץ ישראל, אי אפשר לתאר מה זה האור החיים הקדוש. כשהוא הגיע לארץ ישראל, אז הוא אמר, איפה זה מירון? אמרו לו, הנה, רשב"י. הוא עלה לרשב"י על ארבע. על ארבע הוא עלה לרשב"י. לרבי שמעון בר יוחאי. ככה זה, והבעל שם טוב, שהוא מייסד החסידות. הוא היה, הבעל שם טוב, הוא היה אדמו"ר של כל האדמו"רים. והוא אמר שהוא לא הצליח להגיע למדרגות של האור החיים. כל פעם היו נפגשים, ותמיד האור החיים היה מנצח אותו. האור החיים אמר שאני הגעתי לארץ ישראל, אני עליתי על ארבע לקבר של רשב"י. אז מהסיפור הזה של החלום, סימנו לו וי, תפילין וי, שבת וי. אחד הדברים החשובים, ואני אומר לכם, זה באמת, בטהרת המשפחה, תפילין, שבת וכשרות. זה היסוד. כל השאר זה לאט לאט. אבל טהרת המשפחה, תפילין, כי אומרת הגמרא תפילין, יורד ולא עולה. יורד ולא עולה. קרקפת דלה מנחי תפילין, זה אתר חמור מאוד. כשהתפילין, לא צריך שעה, חמש דקות. תניח תפילין, תגיד קריאת שמע, תוכל להוריד. זה כל העניין. בנות זה טהרת המשפחה וצניעות. כשרות זה כמובן, אבל צניעות. צניעות, אני רואה לפעמים נשים הולכות עם כיסוי ראש, אבל הן לא צניעות. אני אגיד לך למה זה הכי קשה. כיוון שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו בצורה כזאת, הרב שלמה אבינר אומר את זה, שיש תמיד מלחמה. הבן יש לו מלחמה לא לראות. כל הזמן יש לו מלחמה לא לראות בעיניים. ולבת יש לה מלחמה לא להראות. כל הזמן. צריכה להילחם לא להראות. לא תלכו, לא תראו איזה ילד הולך עם מכנסיים קצר, בן. אין. אישה כן. למה? יש לה כל הזמן, יש את המלחמה להראות. להראות. והבן הוא כל הזמן נלחם, הנה מהבית, הוא נלחם כל הזמן לא לראות. זה העניין שלו. אז אישה יכולה ללכת עם כיסוי ראש, אבל אם היא הולכת לא צנוע, איסור דאורייתא כל רגע. כל רגע איסור דאורייתא. צריך לשים לב לזה. טוב, אני חייב ללכת, כי ילדים שלי בבית לבד. לא, לא. אני לא יכול עם השיניים שלי ממש. שיהיה הדברים לעילוי נשמת בן סמיסה, בן אירס ובן יגאל. תגיד ותגיד קדיש. אבל נכון, אני אומר, כאשר אומר אתה, הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל.